וערב טוב לכולם, אנחנו במפגש מספר 46. בדיוק אלה שאל אותי לפני המפגש, איזה אני, 20 משהו? אמרתי לו, 40 ומשהו. אז וואלה, וואלה, יש לנו פלייליסט שלם של מפגשים, ואתם מוזמנים להתרשם, ובדיוק קבענו גם עוד מפגשים לאבא, של רנין אני מקווה, ושירי שבוע הבא, ומיכאל כבר נתן, אז יש לנו פה אנשים שהיו ושיהיו, וזה באמת פלטפורמה מכולם. טוב, היום אנחנו מדברים על תרבות ערבית. למעשה, לפני שהתחלנו את המפגש, דיברנו שאנחנו לא רק מדברים על שפה ולא רק על שיווק, אלא אנחנו מדברים על תרבות, ועלה, אם לא הוא, אז מי, יספר לנו על זה. למד גם בקריה האקדמית אונו, בוגר של הקריה, והוא עכשיו מרצה בתוך הקריה, הוא פשוט לא יוצא מתוך הקריה נראה לי. אז אנחנו נשמח לשמוע את הסיפור שלך, למה אתה עדיין בקריה, ולמה אתה מדבר על הנושא הזה. אז בבקשה. תודה רבה וערב טוב לכולם. אני אשתף רק את המצגת ואז אני אתחיל לדבר. תגידו לי אם אתם רואים. יופי. וואי וואי, השקעת איזה כנפה, אתה עשית? ברור, מה? הלוואי הייתי יודע לעשות. אז ככה, אני, כמו שאמרה טניה, אני נכנסתי לקריירה האקדמית אונו. את האמת, בגלל שאני עובד הרבה כבר 10-15 שנים כמעט בענף השיווק והפרסום, אז אני מכיר הרבה אנשים מהענף שהם כן למדו שם, ואני הייתי, כאילו בתואר של השיווק, הייתי מהמחזור הראשון או השני. אז כאילו שזה עדיין היה ממש אותו שפתחו, אפילו עוד שלקבל, לא קיבל אישור מהמל"ג, אפילו שהתחלתי ללמוד. זה מאוד מאוד, תואר מאוד מקצועי, אפילו מבחינת אנשים, מבחינת אורחים, מרצים, מרצים שמלמדים בתוך הקריירה, ואז אמרתי שם אני מסיים את התואר, זה הכל מאחוריי, אבל לא, כנראה שאני אמשיך עוד עם הקריירה האקדמית אונו. למה קראתי לזה כנאפי? זה הכי הכי. עכשיו, זה כנאפי, כל פעם שאנחנו אומרים ערבי, זה ישירות יוצא העניין של כנאפי. ופתאום מקשרים שחושבים, כאילו הרבה מפרסמים והרבה מקהל היעד, חושבים שערבים זה, כולם יודעים לעשות כנאפי וכולם אוהבים כנאפי. ודווקא אני גם רציתי לעשות, ובסוף אני אגיד לכם למה, כאילו עשיתי את הכותרת של הכנאפי, וכך אתם תחברו את זה אחרי שנסיים את ההרצאה. מי אני? אני עובד, כמו שאמרת, הרבה בעולם הפרסום, יש לי ידע בחברה הערבית וגם בחברה הישראלית, ידע רב, וזה היתרון שלי על הרבה מפרסמים יהודים, שאני יודע גם את החברה הישראלית וגם את החברה הערבית, על כל הצדדיה ועל כל המישורים שלה, מתעסק הרבה באסטרטגיה, במדיה, בקריאטיב, ב-360 פרסום, עשיתי כל מיני הפקות עם הרבה לקוחות, עם הרבה פוליטיקאים, אני עובד באסטרטגיה כבר, כמו שאמרתי, הרבה שנים, ליוויתי הרבה פוליטיקאים, אם זה בראשי רשויות, ואם זה פוליטיקאים שהם היום בכנסת, ואני עד היום גם אפילו מלווה אותם, נותן כל מיני ייעוץ, או גם במה שקשור לעניין משברים וניהול משברים, והכי חשוב, שאני באמת בא מהחברה הערבית, כמו שאמרתי, אני בא מהחברה הערבית ואני מבין טוב את החברה הערבית. ואני תמיד אוהב להגיד את המשפט הזה, אף אחד לא מבין את הערבים כמו הערבים. אז לפעמים שאני רואה הרבה פרסומים והרבה כל מיני משפטים שהם קשורים לחברה הערבית, ואז אני מסתכל וצוחק. כמו שאתם רואים בתמונות, אני מופיע בהרבה כנסים, אני מופיע בהרבה הרצאות, בטלוויזיה, בכל מיני, כל מיני תשדרים וכל מיני רעיונות, בנושא בטח האקטואלי, בנושא השיווק, בנושא הפוליטי, וגם אני, לא תמיד אני אוהב להגיד את זה, אני פעיל חברתי, מייסד איזושהי קבוצה לאסטרונומיה, לקידום האסטרונומיה בחברה הערבית, אני חובב אסטרונומיה, אז שזה משהו לא קשור לעולם שלי, והערבי ששונא עלי הגפן. תמיד אני כאילו מסתכל לו, איך אתה שונא עלי הגפן? כן, ערבי שונא עלי הגפן. לא כל הערבים אוהבים עלי הגפן.
אז זה, למרות שזה מאכל מאוד מאוד, כן, יכול להיות מאוד טעים, מאוד מעניין, אז תתפלו. ומכאן אני באמת מתחיל את ההרצאה, למה חושבים שכל הערבים זה אותו דבר. אפילו בענף הפרסום. בענף הפרסום זה לא אותו דבר, זה אותם מנהגים, זה אותה התנהגות וזה לא אותו צרכן ערבי. בחברה הערבית זה חי היום, החברה הערבית היום היא מהווה 20% מהאוכלוסייה, שזה 83 מוסלמים, 8% נוצרים, 9% שהם דרוזים, והיא מחולקת לפי מה שאתם רואים פה, 12% שהם נמצאים בנגב, 23% שהם במזרח ירושלים, 22% שהם נמצאים ב... שנייה, אני לא רואה את המסך, סליחה. 22% שהם במשולש ו-43% שנמצאים בגליל. ובטח אנחנו לא מדברים עכשיו על הערים המערבות, שכמו בחיפה, בתל אביב, שהם נמצאים גם שם, אבל מבחינת הריכוז הם מאוד נמצאים בתוך הערים הלא מעורבות, כמו שאמרתי. חברה ערבית, בניגוד להסברה המקובלת, שכל הזמן חושבים עכשיו, שאפילו בפרסומים הפוליטיים, השיווקיים, החברות הענקיות, אנשים שמבינים שיווק, עדיין הם טועים אותה טעות, שהם חושבים שהחברה הערבית היא מקשה אחת, שכולם אותו דבר, של הנגב זה כמו של אום אל-פחם, ואום אל-פחם זה כמו בקה, זה לא אותו דבר. אפילו עוד יותר מזה, לכל אחד, לכל עיר ולכל כפר בתוך החברה הערבית יש מבטא שונה. אפילו אם זה רחוק שתי דקות, בואו נגיד אום אל-פחם וכפר קרע, זה בכלל שני מפתעות כאילו שונות ולא קשורים אחד לשני, אפילו במנהגים ואפילו בהתנהגות הצרכן ואפילו בלבוש. זה שני אנשים שונים, אתם תראו מישהו מכפר קרע ובחור מאום אל-פחם, זה נכון שהם ערבים, זה נכון שהם נמצאים בבד הערה, זה נכון שזה 5 דקות אחד רחוק מהשני, אבל זה שניהם במנהג שונה. עוד משהו שזה גם, לפעמים כשאנחנו מדברים על החברה הערבית, יש הרבה מפרסמים שהם מתעלמים מעניין ההשכלה ואחוז האקדמיים בחברה הערבית, שיש היום הרבה הרבה התפתחות בעניין וצמיחה בעניין האקדמי בחברה הערבית. החברה הערבית היום היא צומחת בקצב מאוד מאוד מהיר. ועכשיו גם אני אפילו אדבר על הנגב. בנגב למרות כל הכותרות שמופיעות כל הזמן, שמערב פרוע, נגב, גניבות, וכל פעם שאומרים בדואים מהנגב, אז מה שהדבר הראשון שהוא עולה זה גניבות או מערב פרוע. עכשיו בנגב מה שיודעים הרבה מפרסמים, למרות כל מה שמתרחש בתקשורת ולמרות מה שאומרים בתקשורת, בנגב יש איזושהי צמיחה הכי מהירה אפילו במזרח התיכון. מבחינת לימודים, מבחינת השכלה, מבחינת עבודה, מבחינת תעסוקה, ואפילו עוד תעסוקת נשים, שלפני 5 שנים לא היה דבר כזה. היום יש התפתחות אדירה, שגם מפוספסת בנגב. נקודות ייחודיות יש בחברה הערבית שהן נמצאות היום בדיגיטל, הרבה בדיגיטל. החברה הערבית ודור הזה היום הוא מכתיב את הטון בתוך הדיגיטל. כמעט ורוב הטרנדים הם באים מדור הזד, שהוא נמצא היום בטיקטוק, שהוא נמצא גם באינסטגרם, שהוא נמצא גם בפייסבוק ובסנאפצ'אט, הוא נמצא בכל מקום שאפשרי. אפילו בסטורי של הוואטסאפ הוא נמצא שם. בכל מקום אתם יכולים לראות את הגולש הערבי ואת כל הצרכן הערבי של דור הזד. היום יש כמעט בכל מה שקשור בעניין הדיגיטל, אחוז שמשתמשים בדיגיטל היום בקרב החברה הערבית הוא עלה למשך 400%. 400% שזה מטורף, שאנחנו אומרים 400% זה מאוד מאוד מטורף, זה לא מספר, אפילו בחברה היהודית מדובר ב-80%, בחברה הערבית את הקצב הצמיחה שזה 400%. כמעט היום לכל 4 סטודנטים או תלמידים בתוך התיכון, יש מתוך 5, בכל 4 מתוך 5 יש אייפון או סמארטפון או גלקסי, שהוא אפילו לא מתנתק ממנו. נכון, יש בחברה היהודית, יש אצל היהודים זה אותו דבר, אבל מה שכן אני מנסה להסביר לכם פה על הצמיחה ועל המחוברות של הצרכן הערבי או דור הזה לאייפון או לסמארטפון או לכל מה שקשור לעולם הדיגיטל. עוד משהו שזה לא רק שהוא חלק מהחיים, זה לא רק שזה הסמארטפון הפך להיות חלק מהחיים,
או תתפלו, אפילו בלוויות ואפילו אם יש מישהו בתוך בית חולים שהוא אבא שלו במצב הכי קשה, אתם תראו הרבה צעירים שמצלמים. אתם יודעים כאילו מה זה מצלמים את המונח או מי שנפטר להם, מצלמים אותו ואז כותבים סטטוס. דבר ראשון שהם עושים, כותבים סטטוס, מעלים סטטוס. שזה עוד לפני 3 שנים זה לא היה, לפני 3 שנים לא היה דבר כזה. היום כל צעיר, לא משנה לו, הוא חסר רגשות, לא משנה לו אם זה משהו עצוב, משמח, מה המומנטום, לא מעניין אותו, העיקר זה להיות ראשון שהוא מעלה את התמונה או את הסטטוס. ואפילו עוד יותר, לצערי היום הרבה בחברה הערבית, עניין הפשעה בחברה הערבית הולך וגובר. עכשיו, בחברה הערבית, אתם תראו הרבה, ואני אומר את זה לצערי, הרבה צעירים שמצלמים אנשים שנרצחו בתוך החברה הערבית, מצלמים אותם וגם מעלים, וגם זה רץ בתוך הוואטסאפ, וזה רץ בתוך הטלגרם, שמעלים אנשים שנרצחו, מעלים תמונות וסרטונים, שזה הכי עצוב ואין גבול לזה. הם לא יודעים מה הגבול שלהם, ולא יודעים באמת לאן יכולים לעצור, ואיפה יכולים לעצור, וכל מה שקשור לעניין הסרטונים, הם רוצים להיות הראשונים. ואנחנו עדיין מדברים על הדור הזה, אנחנו לא מדברים לא על האלפא ולא על ילדי ה-2010, אנחנו מדברים על אנשים שנולדו ב-2000 עד 2005, שזה, תחשבו על זה, אפילו עוד יותר גרוע נהיה אחרי 2005. סקירה דיגיטלית קטנה, מה שאני הולך לעשות. אפשר שאלה? בטח, בבקשה. מה שאמרת בעיניי הוא מאוד קשה. נכון. כאילו זה מה? זה קהות? כאילו זה איזושהי קהות שנכנסים אליה? כי זה משהו בשגרה? זה לא, אני לא אגיד על זה שזה משהו בשגרה, אבל כאילו זה כמו להגיד, אני רוצה להיות כמו כולם, ואני רוצה להפוך הראשון שמספק את הדבר החדשותי, או את הידיעה. זה לא מעניין אותם אם זה באמת סרטון קשה או לא קשה, ולא מעניין אותם מה התוצאה, ולא מעניין אותם לא הרגשות, לא כלום. זה מה שהם מעניין אותם, שהם רוצים להיות הראשונים, שהם באמת מודיעים, והראשונים שהם שולחים את הסרטון הזה. עכשיו, הם לא יודעים אפילו מה ההשלכות, האם יש שזה פוגע ברגשות של ההורים, לפעמים גם תתפלי. לפעמים ההורים, בוא נגיד מישהו נרצח, לפעמים רואים את התמונה שלו בפייסבוק, לפני שאפילו הגיע אליהם הידיעה. שזה עוד יותר עצוב ועוד יותר קשה. וזה ככה דיגיטל. עכשיו, זה, בוא נגיד, זה הצד קצת החשוך. אני לא מדבר עכשיו שהכל חשוך שם. זה באמת, יש איזשהו צד חשוך, וזה גם נמצא בכל חברה. היום נמצא, כיום תסתכלו למספרים העצומים פה, 1.8 מיליון צפיות ביוטיוב מדי יום. עכשיו, זה לא רק את זה, זה צפיות, כאילו בסרטונים, שהם תנחשו במה? שני דברים, סרטונים שקשורים לגמן, כאילו שאנשים משחקים ויש ילדים היום בני 14 שמסתכלים על גמרים, שהם כל הזמן צמודים לתוך הסרטונים האלה, איך עושים את המשחק הזה, איך משחקים את המשחק הזה, איך להגיע לאיזה שלב בתוך המשחק הזה, והם יושבים שעות על גבי שעות. זה נתון אמיתי. עכשיו, בשלב השני שהם כאילו אנשים שאנחנו מדברים עליו מבחינת גיל, אנשים שצופים באלג'זירה דרך יוטיוב, יש שהם בני 50 פלוס, ואלה שהם בני 30 עד 40, הם צופים הרבה בכל מיני סדרות, הם צופים בכל מיני סדרות שהיו ברמדאן עוד לפני 5 שנים ולפני 6 שנים שהם חוזרים על אותם סדרות, ואפילו גם יש כל מיני כמו National Geographic, כמו כל מיני סרטונים דוקומנטריים שיש שנמצאים בתוך היוטיוב, הרבה הרבה שומעים זמרים והרבה צופים בתוכניות ריאליטי שנמצאים פה, וגם הרבה צופים פעם היו בחתונה מבבת ראשון שהיא קיבלה מקום ראשון בחברה הערבית, בצפייה, שזה מוזר לי היה, אבל היא קיבלה מקום ראשון. כיום ישלחו נציגים. טוב, זה קצת מורכב. היום יש כ-170 אלף חשבונות בתוך הטיק טוק, ש-1.13% למעלה מ-100 אלף עוקבים יש להם, ומתוכם יש 18 משפיעים שיש להם מעל מיליון עוקבים. עכשיו, אנחנו גם עוד נדבר על העוקבים ועל המשפיענים, כאילו, מה באמת המשקל שלהם בחברה הערבית.
שאנחנו אומרים משפענים, שזה לפעמים לא משהו חיובי ולא משהו שבאמת אפשר להיעזר פה. אז תכף אנחנו נדבר על זה גם וניתן עוד דוגמאות. הטיקטוק נכנס לטרנד, בעיקר אנשים או הגולשים בחברה הערבית משתמשים הרבה בטרנדים, אם זה בכל מיני, אנחנו לא נדבר, זה לא כמו במגזר היהודי שהם מבצעים כל מיני ריקודים, אלא טרנדים של שירים, ויש הרבה שירים שהם חוזרים אחריהם, זה כמו קריוקי כזה, וכאילו מלבישים את הכל על הווידאו, על הסרטון שלהם, ואז תתפלו, אפילו זה מקבל 50 אלף צפיות, 50 אלף לייקים, שזה משהו מאוד מאוד גם מוזר מבחינת נתון. 400 אלף יש היום חשבונות באינסטגרם שהם פעילים, בעיקר היום משתמשים בתוך הסטורי, הצפיות הרבה בסטורי מאשר הפוסטים, סטורי ורילס, שזה הולך הכי חזק בחברה הערבית, אם יש שימוש הרבה או פחות שימוש בהשטגים מאשר בחברה הישראלית, זה לא, כי זה ממש מעט, עדיין יש, אין את ההתפתחות של עניין ההשטג, אין את ההשטג באמת והמשמעות שלו. אמנם הם סוגרים את הסטטוס בהשטג, אבל אין באמת משמעות להשטג בחברה הערבית. מעל 1.2 מיליון דפי פייסבוק פעילים היום בחברה הערבית, שאם זה לעמותות, חשבונות, פרופילים אישיים, זה הנתון שזה, שגם תחשבו על זה, אנחנו 1.8 מיליון בחברה הערבית, שמתוכם 1.2, שזה נתון מאוד גבוה. אגב, בחברה היהודית זה 900 אלף עמודים. אז שזה יותר מוזר, כאילו, זה, כאילו, לקבל נתון כזה עם אוכלוסייה שהיא כמעט חצי, אפילו פחות מחצי מהחברה הישראלית, שזה קצת מוזר וזה אומר הרבה. עכשיו, הנוער הם לא נמצאים בפייסבוק, חלי שאלה פה שאלה, יש, הם נוטשים את הפייסבוק, אנשים שהם עד גיל 25 נוטשים יותר לטיקטוק, ומי שנשאר היום בפייסבוק כמעט הם אנשים מעל 45, מי שנמצא צעירים, מי שנמצאים בתוך הפייסבוק הם כמעט לא פעילים, הם פתחו את החשבון, אבל הם לא פעילים, אבל גם יש איזושהי נטישה גם של בני 50 או בני 40 לטיק טוק, אמנם הם לא פעילים שם אלא עוקבים אחרי הילדים שלהם, עוקבים אחרי הנוער או אנשי פרסום, והם מעט, הם לא באמת באחוז גבוה. מי שיש לו שאלה יכול לשאול אפילו באמצע, זה בסדר מבחינתי. הערבייה החדשה, שזה נושא מאוד מאוד מעניין אותי, תמיד גם בהרצאות שלי אני מכניס את הנושא הזה. כל הזמן הסתכלו על הערבייה שהיא בתוך המטבח, שזה עם הלבוש שלה המסורתי, עם המטבח, עם השמן זית, עם הקלור ועם כל האקונומיקה על החולצות שלה, אז לא. האישה הערבייה היום, אפילו שהיא בת 50, היום היא נכנסת ליוטיוב, היא מסתכלת הרבה על תוכניות אוכל, מסתכלת הרבה על תוכניות פוליטיות וכל מיני תוכניות ומגוונים שונים. האישה הערבייה היום היא דווקא נהיית יותר מפותחת, יותר קשורה לדיגיטל. אמנם, כמו שאמרתי, אלה שהם מעל גיל 40 שהם נכנסות, או מעל גיל 50 שהם נכנסות ליוטיוב, הם עדיין, זה נקרא דיגיטל, הן קשורות לדיגיטל, והן אפילו משתפות בסטורי של הוואטסאפ, והן אפילו משתפות סרטונים של אוכל, סרטונים של אפילו שכם מהעולם הערבי, שכם שמדברים בענייני דת, הן ממש הולכות אחת לשנייה. וגם אם תבוא ביום שישי, בואו נגיד אחד הדברים הכי מוזרים, שביום שישי אתם תראו את רוב הנשים בחברה הערבית שהן מעל 50, נוצריות או מוסלמיות, או דרוזיות אפילו, שהן שמות כל מיני חדית'ים או פסוקי קוראן בתוך הסטורי בוואטסאפ. אז עדיין, וגם אפילו שולחות אחת לשנייה כל מיני סרטונים שמדברים על גן העדן, ומדברים על הברכות ועל יום שישי ועל כמה שזה באמת, אבל עדיין זה דיגיטל. הן מתעסקות בדיגיטל. עוד לפני כמה שנים, אף אחד לא ידע באמת חוץ מסנד ואנד, כמו שאבא שלי אומר, אני יודע רק סנד ואנד, כאילו זה מה שהוא יודע. והמקסימום מי שהתפתח, הוא ידע קצת בהודעות לשורך אס-אמסים. עכשיו, האישה הערבייה מאוד מאוד התפתחה בחמש שנים האחרונות. ולמה אני אומר בחמש שנים?
הפייסבוק הוא עשה באמת את הקפיצה, ועוד יותר הקפיצה הייתה בזמן הקורונה. בקורונה, מי ש... בוא נגיד אצל הישראלים, בחברה הישראלית הכללית, בקורונה בשבילם היה הקניות באינטרנט, זה משהו לא חדש. הם כאילו עשו הרבה קניות דרך האינטרנט. ההתפתחות של הקנייה והשופינג, האונליין בחברה הערבית, זה היה רק בזמן הקורונה. ותכף נדבר על זה. בחזרה לאישה הערבייה, האישה הערבייה היא פחות היום עם ילדים. פעם האישה הערבייה הייתה עם 7 ו-8 ילדים ו-9 ילדים, זה כמו החרדים. היום היא פחות, היום זה 3 ילדים גג, ואפילו שהן מתחתנות בגיל 30-35. זה לא כלל, אבל היום כאילו זה הממוצע. פעם היה ממוצע 22-23. הממוצע היום זה כמעט 28, שהן מתחתנות בגיל הזה. יותר משכילה, האישה הערבייה היא יותר משכילה. היום יש בתוך החברה הערבית 60% מהסטודנטים הם נשים. עכשיו, זה כוח, זה אומר הכל. עכשיו, גם יש לנו תרנין שהיא דוגמה טובה פה, שהיא מתעסקת גם בעולם ההייטק ועולם הטכנולוגי. זה פעם היה לפני גם כמה שנים, כל או רוב הבנות או הסטודנטיות במשולש היו הולכות לאל-קאסמי או לבית בר. זה מכללה לחינוך. זה כאילו מה שהיה באמת הרושם, שאישה מתאים לה יותר להיות בחינוך. גם פעם אחרי שהתפתח הנושא, אז היא מתאים לה להיות יותר רופאה או אחות מוסמכת. אבל היום יש הרבה שהן נמצאות בהייטק, ובאמת הרבה, יש הרבה דוגמאות, בחורות שהן נמצאות באינטל, מנהלות בתוך אינטל, באמדוקס, בכל מיני חברות של הייטק. ואפילו שיש מיזם היום בחברה הערבית שנקרא חסוב וצופן, שיש הרבה, אתם רואים הרבה ערביות, אפילו שלמדו בשנה הראשונה סיעוד, אבל עשו הסבה למשהו טכנולוגי או הייטק, ועכשיו בתוך הכנסים שעושים חסוב או צופן, שזה עמותות שמתעסקות רק בהייטק, אתם תראו שם שיש הרבה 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 נשים סטודנטיות שהן בתוך הכנסים האלה. מאיפה זה בא? זה בהתפתחות של הסטודנטית והאישה הערבייה. מדהים, הלאה, איך זה קרה בדיוק? אולי רני תוכל גם לספר, זה בגלל כל מיני תוכניות שילוב של ערבים בתוך החברה, או שזה בא מתוך, מלמטה, כאילו, מאיפה זה הגיע? אני אגיד משפט ואולי רני גם תתקן אותי ותוסיף אם היא רוצה, מה שכן זה בא משני הדברים. דבר ראשון, שהיום הרבה התחילו להפנים, כאילו היה מה שאני קורא לזה, שזה היה המרד הראשון היה ב-2015, שנשים ערביות התחילו באמת להגיד, אני רוצה ללמוד סיעוד, אני לא רוצה להיות מורה, זהו, די. עכשיו, שזה התחיל לאט לאט מהצפוניות, כאילו מחיפה, בנות שהן נמצאות בחיפה, שהן נמצאות בנצרת, פעם באום אל-פחם, בוא נגיד שאני בא מאום אל-פחם, זה היה פחות. הם כל הזמן למדו או שריעה, או הלכו כאילו דת, או הלכו ללמוד להיות מורה בבית ספר או גננת. עכשיו, מאיפה זה בא? היום, אם מישהי מהצפון למדה, או מישהי מהמשולש למדה, כאילו אבא שלה שהוא למד בארצות הברית, ואמא שלה, בוא נגיד, הרבה יש שהתחתנו עם רוסיות, ואמא שלה עם רוסייה, ואז זה מתחיל משם. כאילו, אני גם רוצה ללמוד, ואני רוצה להיות שם, ואני רוצה להיות בהייטק, ואני רוצה להיות בתוך המערכת הזו. עכשיו, לא רק את זה. היום כל העמותות האלה שנפתחו כמו חסוב וכמו כל מיני עמותות, לא רק חסוב וצופן, וגם הממשלה היה לה חלק כאילו בתקציבים לקידום החברה הערבית בתוך ההייטק, זה בא משם. מאיפה זה בא? זה בא מכל בית, שבאמת, שמישהי החליטה פעם, זה כמו שאומרים, תמיד יש פעם הראשונה. אם מישהי החליטה ללמוד בתוך השכונה, או בתוך הבית, או בתוך החמולה, התחילה ללמוד, או החליטה ללמוד איזשהו נושא כמו הייטק, או נושא שלא קשור לעניין החינוך או רפואה, אז פתאום את רואה הרבה שבאמת בעקבותיה הולכים ולומדים. פעם בוא נגיד באום אל-פחם, שזה היה כמעט חצי מאום אל-פחם אדריכליות, כאילו התחילו ללמוד אדריכלות, ואתה אומר כאילו מאיפה זה בא, אוקיי, זה כאילו פעם היה הייטק, פעם חינוך, פעם עורכות דין, אבל עכשיו היה אדריכליות שהם כאילו, אתם רואים ממש, רואים את זה מלמטה.
אני לא יודע אם את חושבת אחרת או... זה בטח לא קל, אני גם יצא לי לדבר, אני משתתפת ב... במרכז היזמות של אוניברסיטת תל אביב, בתוכנית האקסלרטור שם, והיא רב תרבותית, ונקשה אליי בחורה ערבייה, והיא אומרת לי, אני רוצה להתחיל לקדם את עצמי, אבל אני רוצה להישאר מאחורי הקלעים, שלא יראו שזה אני. אמרתי לה, למה? את כל כך מהממת, את מקסימה, את חכמה, יפה, למה שלא? היא אומרת, כי זה יבוא בסתירה עם, עם המגזר שלי. אז בטח שזה לא קל כנראה. רנין, את רוצה להוסיף משהו? בנוסף לכל הדברים שעלה אמר, אני גם מוסיפה שיש חלק רב גם לטכנולוגיה ולחשיפה לטכנולוגיה. בשנים האחרונות אנחנו רואים הרבה נערים ונערות ערבים שמעורבים יותר בפלטפורמה, בפלטפורמות חברתיות כמו הפייסבוק, האינסטגרם והוואטסאפ. אז נראה לי שהכל התחיל משם, החשיפה הזו לעולם, הפתיחות, זה יצר דור שהוא יותר סקרן ודור שהוא רוצה יותר להתקדם מבחינת ההשכלה, מבחינת התעסוקה וכל ההיבטים האחרים של החיים. אישית אני קיבלתי גם המלצה מההורים שלי שהמליצו ללכת ללמוד מורה לאנגלית, אבל סירבתי בכל הכוח שאני לא הולכת ללמוד מורה לאנגלית, אלא אני הולכת ללמוד עם מה שאני אוהבת. בהתחלה רציתי ללמוד מנהל עסקים בכלכלה, כי בכותרת הכללית והגדולה זה מה שידעתי, אבל כשחקרתי את זה, ידעתי שיש עולם אחר שקוראים לו משאבי אנוש, Human Resource Management, אז הלכתי ללמוד את המקצוע הזה, ועד היום, תתפלו לשמוע שההורים שלי לא יודעים מה אני באמת עושה ביום שיום שלי, בעבודה שלי, ועד... כן, ועד היום הם פשוט עדיין אומרים לי את הטענה שלהם, למה לא הלכת ללמוד מורה לאנגלית? אז ככה זה היה, אבל היום ממש נראה לי שהפרספקטיבה הזו, התפיסה הזו, היא הולכת ומשתנה על ה... נכון, עכשיו, אם אני ניתן דוגמה טובה, זה הנגב, הנשים בנגב. פעם לפני שנתיים, לא היית שומעת על נשים בנגב ודוקטור ופרופסור ו... בנגב זה היה, האישה הייתה בבית. היום את רואה מצליחות, פורצות דרך, מרשימות מאוד. זה פתאום אפילו שמישהי יש להם נוסעות אפילו יוזמות, יוזמות הרבה נכון. פרויקטים בתוך העיר, בתוך הכפר, שזה משהו מרשים. עכשיו, למה הגיעו למצב הזה? זה בהתחלה היה קשה, לא שכאילו היה כל היה ורוד ופתאום הסכימו, לא. נכון. עד שהוא הוכיחה את ההצלחה שלה, ואז כולם יתחילו להגיד, וואלה, גם אני רוצה להיות ככה. אז זה ממש הנגב היא דוגמה מאוד מאוד טובה להתפתחות הנשים בתוך החברה הערבית. יש עוד הרבה סיבות להתפתחות ולשינוי שהחל בחברה הערבית. כרגע אם אני אתחיל לדבר על זה אני לא אסיים עד מחר. טוב, אנחנו קבענו שאת מעבירה לנו מפגש נפרד, זה כבר על הלוח. ניתן לך במה. מיכאל, מה רוצה להגיד, מיכאל? אחד הדברים שאלה הזכיר גם כן, וחוללו את השינוי, ובלי לעשות הרבה רעש מזה, זה השינוי שבא דרך המכללות והאוניברסיטאות. אלה באמת הזכיר את זה, והממשלה הייתה מעורבת בזה. האוניברסיטאות והמכללות זה לא גוף שהוא גמיש, אבל הממשלה עודדה אותם לפתוח תוכניות שיהיו הרבה יותר גמישות ומעודדות את האוכלוסייה, גם הערבית, להיכנס פנימה. תוכניות שהן לא מרובעות מבחינת מתן קרדיט. וזה אחת התוכניות שאת הזכרת, רנין. נכון, זה התמריצים שהמדינה היום נותנת. נכון, אפילו נותנת, לא מסבסדת רק תוכניות מהסוג הזה, אלא גם מסבסדת את חברות ההייטק, ואומרת להם, ושמה להם ממש תנאים, אתם עכשיו משלבים 5 עובדים ערבים, בדואים, אז אתם מקבלים X כסף. ככה זה הולך היום, כן. מי שהיה הבוס שלי בצבא, היה מעורב בעידוד הממשלה לפתח את התוכניות האלה, על מנת שהמכללות והאוניברסיטאות גם יהיו מעורבות, גם יתגמשו, על מנת שאנשים מהאוכלוסייה הערבית יקבלו את התארים, יקבלו את הכישורים, ויתפתחו יחד עם זה. אז כמו שאתה אמרת, אלה, זה כמו בעצם אקוסיסטם, זה חייב להיות עם הרבה שותפים להצלחה, אחרת זה לא קורה.
אני רואה הלאה שהנושא של הרביעה החדשה מרתק לא רק אותך. אז בואו נמשיך. אתה רצית לעשות את זה קצר, אבל אנשים רוצים להתעכב על זה. כנראה שזה להיט. אני גם אגיד שהאישה הרביעה היום היא עצמאית ודומיננטית. היום גם אני כל הזמן, אם אתם שמים לב, אני אומר עוד לפני 5 שנים זה לא היה. בפעם הראשונה שמישהי החליטה להיות נהגת אוטובוס, שזה מישהי מטירה, ואז כולם אמרו, מה? כאילו נהגת אוטובוס והרביעה עם חיג'אב בתוך המשולש, זה כאילו אסון. אז זה כן, לפעמים המצב החברתי מוביל אותך לעבוד באיזושהי עבודה שאף פעם לא חשבת עליה, ואז זה נהיה קונספט ונהיה טרנד. כאילו היום יש הרבה נהגות אוטובוסים, שאתם או שחקניות כדורגל, אפילו ששחקניות כדורגל שבחברה הערבית זה אף פעם לא היה. היום יש נבחרת במג'ד אל-כרום שהיא מקום ראשון בארץ, בליגה של אנשים עם מקום ראשון, וקיבלו אפילו את הגביע. עכשיו, שזה משמח, בכפר קאסם יש לכדור אב גם מגברים וגם נשים, שזה גם עוד יותר משמח. פעם שהיינו אומרים, וואו, זה רק מתאים ללבנוניות, או שזה רק בלבנון, אז לא היינו יודעים באמת שאנחנו נגיע למצב הזה שאנחנו אפילו נעקוף אותה. אז זה גם משמח אותי אגב, שיש את ההתפתחות גם בנושא הספורט, זה לא רק חינוך, כי גם בספורט הוא מאוד מאוד חשוב. עכשיו, שאני אומר, היא עצמאית, היא יודעת היום לקבל את ההחלטה. אפילו אני פעם שהייתי בגיל 20 ו-21, רציתי ללמוד עיצוב אופנה. ואז אבא שלי כאילו קם על הרגליים ואמר לי, מה עיצוב אופנה? יש מישהו שכן שלנו שהוא בן 60, שהוא עושה אופנה, אני הולך ולוקח את המכנס שלי לשם, מה אתה רוצה לעבוד כמו? עכשיו, הוא לא ידע מה זה עיצוב אופנה. עכשיו, היום ברגע שמישהי, נשים או בחורה אומרת, אני רוצה ללמוד, לא יודע מה, אפילו הנושא הכי קל והכי שאתם חושבים שוואלה זה לא מתאים לי, היום מסכימים איתה, היום בדור הזה, כן מסכימים איתם, וזה גם עוד פעם, זה נתון משמח מאוד, שהיא אומרת אני רוצה, ואז היא מקבלת מה שהיא רוצה. עוד פעם, זה לא כלל, אבל היום יש השתפרות ויש התפתחות בנושא הזה. היא מאוד משקיעה בעצמה, הרבה היום אתם תראו בחורות ערביות שהן הולכות עם מותגים, מותגי על, עם אפילו ספא, הולכות לעשות ספא, הולכות לכל מיני מקומות יופי וחנויות, ואז אפילו בסופר פארם, פעם ידעו רק את הסופר פארם. היום בסופר פארם זה כאילו רמה מאוד נמוכה בשבילם או עבורם. היום הן מדברות על ליגה מאוד גבוהה, ואפילו שנפתחו והיו חשופות יותר לעניין האונליין, בקניות האונליין, היום הן עושות את השופינג שלהם האונליין. לא רק את זה, לא נשכח שהיום ערבי ישראל פתוחים מאוד וחשופים לטורקיה, למה שקשור לטורקיה, ועכשיו דובאי, דובאי יש מי שקוראים לה ג'וול מדובאי, שכל הזמן היא לבנונת, שכל הזמן התעסקה ביופי, והיה לה תוכנית בטלוויזיה ב-MBC, עכשיו זה טלוויזיה שערבי ישראל היו צופים בה, ביום יום הם לא צופים בחדשות 12, מישהו שרוצה חדשות 12 או מאקו או לא יודע מה, לא, הם רואים MBC, MBC 2, רואים כל מיני תוכניות, LBC שזה כל מה שקשור לעולם הלבנוני, כי לבנון היום היא הייתה באמת, כאילו אם תשאל כל בחור, בחורה ערבייה, מה אתם חושבים על לבנון, הם לא יגידו לכם אוכל לא כלום, היופי של הלבנוניות או הלבנוני. אז הן חשופות יותר ומשקיעות הרבה בעצמה, אפילו מישהי שמקבלת משכורת היום, עכשיו זה משהו טוב, לא שהוא משהו רע, היום אם מישהי מקבלת משכורת 10,000 או 8,000 שקל, היא תשקיע 4,000 שקל בכל מוצרי יופי וטיפוח, אז זה מאוד חשוב גם, ומגייסת את בעלה, זה המשפט שאני הכי אוהב. עלה כן. והיא גם נחשפת יותר, כן. היא פעם הייתה יותר ביישנית, היום האישה הערבייה, נחשפת יותר, רואים אותה הרבה יותר בתקשורת. גם. וזה נותן הרבה יותר מושג מי זאת האישה הערבייה. לא ראינו אותה פעם. תקשיב, אני אתן לכם דוגמה שפעם הראשונה, שכאילו כל הזמן אמרו, ואני תמיד לא נעים להגיד את זה, שאני לפעמים מבינים אותי לא נכון, שפעם חשבו שהאישה הערבייה זה חנין זועבי. כאילו שזו הפוליטיקאית הראשונה שהיו בישראל חשופים אליה ונחשפו אליה, אז היום יש פוליטיקאיות ברגע
פתאום רואים בטלוויזיה מישהי מרשימה, דוקטור, פרופסור, מישהי שהיא מנהלת איזשהו מיזם, אז היום זה נהיה מאוד מאוד שונה, זה לא רק פוליטיקאיות, אז יש מעבר לפוליטיקאיות בחברה הערבית, שיש מצליחות ואפילו יש סטארט-אפיסטיות, כאילו שרנין אחת הדוגמאות שהיא עובדת גם בעמותה על מיני סטארט-אפ, שזה מאוד מעניין, ותתקני רנין אותי אם אני טועה, כאילו שילוב הערבים גם בעניין הטכנולוגי וההייטק, ואז פתאום היא נחשפת להרבה הרבה בחורות ונשים שהן מתעניינות בענף הזה, ואז זה נהיה יותר מעניין, ואז היא נחשפת ונכנסת לתוך הלימודים, זה לא נהיה רק בית בר ואל קאסם מביבק אל גרבייה, זה גם אוניברסיטת תל אביב וגם ירושלים וגם אפילו שלומדות היום בחול, זה אף פעם לא היה, זה המקסימום שלהן היה פעם רק בג'נין, היום הן לומדות בחול, בגרמניה, אפילו טסות לבד, שהן טסות לבד זה אף פעם לא היה, היום כן, הן עצמאיות, אומרת אני מחר רוצה לטוס לטורקיה, היא טסה עם החברות, אז זה חלק, עכשיו שאומרים מגייסת את בעלה, בעלה יש הרבה כאילו אנשים שמתחילים כאילו מסתכלים ואומרים וואלה היא נהיית מעניינת, כולם, אני אתן דוגמה לראשונה שהייתה דלאל אבו אמני, זמרת בחברה הערבית, יש לה קול מדהים, דומה לאום קולטום, שפתאום בעלה הוא רופא, רופא שיניים מוצלח וגם מרצה בתוך האוניברסיטה, הוא תמך בה למרות שהיא לא נמצאת הרבה זמן בתוך הבית, לא רק את זה, יש הרבה שעובדות בסיעוד, אחיות, שהן גם לא נמצאות בתוך הבית, ואז פתאום הן רואות שוואלה, יש את התמיכה הזו שאף פעם לא הייתה. למה? כי היא מכניסה גם כסף, והיא גם עוזרת לו בהוצאות, והיא גם בשבילו זה גאווה, שאומרים לו, וואלה, אשתך היא אישה חמודה, או נחמדה, או לא יודע מה, או היא חכמה, או היא תותחית, ואז הוא בשבילו, וואו, אומרים עליה הרבה, אני, יש לך בת נחמדה, אז מאוד יפה. הוא רוצה להגיד שלום. אני באה להגיד שלום. הנה הדור החדש. דרך אגב, רנין, זו בת שלך? רנין, נא להתחלק. אז קודם כל היא לומדת ממך, אין כמו דוגמה אישית. אי אפשר להעביר את זה בזום? ניחה, חסר לך שם ילדים? אתה כבר... יש לי שניים פלוס שניים, אני רוצה... חמישה זה מספר טוב. אלא, עלה, מה שאתה מספר זה מדהים, זה, אני פגשתי כמה במסגרת התואר נשים ערביות שלמדו איתנו, ובאמת נדהמתי כמה שהן פעילות וכמה שהן עצמאיות וכמה שהן עושות כל כך הרבה דברים, וחשבתי זה משהו יוצא מן הכלל, כנראה התמזל לי סוף סוף להכיר כאלה, ובכלל כאילו שאני נחשפתי סוף סוף שלומדים גם יחד איתנו, אבל אתה בעצם מספר על מגמה שלמה, ושאישה ערבייה עושה שיבוש בתרבות הערבית. טניה, הנקודה היא שהאישה ערבייה היא אש, אבל היא מעולם לא קיבלה אקרדיטיישן, אף פעם לא נתנו לה קרדיט, לא נתנו לה תואר, לא נתנו לה תפקיד, לא עשו ממנה רוקחת, לא עשו ממנה רופאה, היא מעולם לא קיבלה את האקרדיטציה, היא הייתה צריכה להיות בצל. היא כל הזמן הייתה בצל, היא לא הייתה, היא כל הזמן, ובלי שהיא תחליט אפילו. אז היה אש בלי תואר. בדיוק. אז מה שכן, מה שכן, היום זה נהיה הפוך. היא מחליטה, אפילו יש טרנד מעניין בטיק טוק שהוא רץ בשבועיים האחרונות, ואני כתבתי על זה, יש איזשהו שיר ערבי שאומר שאני שולטת, מסייטרה. כאילו יש שיר, ואז פתאום התחילו להגיד, מי שהתחילה להגיד לבעל שלה, תקשיב, לך תביא למים, אז הוא הולך להביא מים, חוזר, ואז היא שמה לו את השיר הזה. עכשיו, מה קורה? הוא לא מתעצבן, לא כלום, הוא מתחיל לצחוק. וואלה, אני כאילו מסכים איתך, את שולטת. עכשיו, פעם היה, אם מישהו היה אומר למישהו, שני חברים, היה אומר מישהו למישהו, תקשיב, אשתך שולטת בך, ואתה אין לך מילה, זה היה הופך עולמות. היום הוא אומר, וואלה, אני רוצה שתשלוט. עכשיו, מתי זה קורה? אם היא באמת חכמה ויודעת מה היא אומרת, ועובדת, משכילה, אז זה אחלה שתשלוט. עכשיו, המגמה השתנתה, זה לא כמו שהיה פעם, וזה גם קשור לדור החדש. הדור החדש הוא יותר פתוח לעולם החדש, לאינטרנט, לטרנדם, לכל מה שקשור אפילו בעמותות אנשים, וזה עדיין, למרות שיש לי את ההסתייגות על עמותות אנשים, אבל זה עדיין ההתפתחות היא לא באה מעמותות אנשים, אלא באה מהשטח.
השטח לימד את החברה הערבית איך באמת לתת את הגיבוי לאישה. אז זה התחיל משם. והיום היא שואפת לרמת חיים מאוד גבוהה. האישה הערבייה היא היום היא נוהגת, אפילו אם אני אקח את סעודיה, שפתאום כאילו אישרו להם לנהוג, אז פה אצלנו בחברה הערבית אמרנו, וואו, איזה פרימיטיביות, מה עכשיו הן מתחילות לנהוג? כאילו, עכשיו בשבילנו כל הזמן ההתפתחות היא לא משהו אגרסיבי, לא משהו שבאמת מאיים על הדברים בתוך החברה הערבית. עוד פעם, זה חלק במקומות זה כן מאיים, ובחלק זה כן עושה בעיות, ובכן חלק יש סתימת פיות להרבה נשים, אבל מה שאני מנסה להגיד, שהיום השאיפה של הבחורה הערבייה היא השתנתה, אפילו היום אתה תראה בחורה עם ילדים, ארבעה ילדים, שלושה ילדים, היא עובדת, לומדת, וחוזרת הביתה, מבשלת, ומנקה את הבית, ועדיין היא יוצאת עם החברות, ויש לה את הזמן. היא מסדרת את הזמן שלה וגם של המשפחה וגם של בעלה, ואז היא נהיית שרת הבריאות או שרת החינוך בתוך הבית, וזה מה שבאמת מעניין היום באישה הערבייה. אתה okay. יודע, אלה, שאתה מזמין שאלה, שהיא לא באה מצד פוליטי, אלא היא באה מצד שהיא טבעי אחרי הפרזנטציה שהצגת. האם האישה הערבייה עומדת לשנות את הסטטוס הכללי של החברה הערבית כולה, מכיוון שהאישה הערבייה פורצת דרך. אני לא מטה את הכף לשיחה על חוסר השוויוניות. אני מטה את הכף לעובדה שנשים בכלל בעולם רצות מהר מאוד ומראות כיוון. ולכן גם בחברה הישראלית כולה, יש סיכוי שהאישה הערבייה מהר תטה את הכף לחברה הערבית כולה. האם יש סיכוי כזה לדעתך המקצועי? יש סיכוי, אבל צריך הרבה עבודה. הרבה עבודה. ממש, זה לא קל וזה לא ורוד וזה לא יהיה מחר. וזה תהליך מאוד איטי גם על ה... כן. עכשיו, הצמיחה של האישה הערבייה היא צומחת מהר, בקצב מהיר, אבל... על מנת שיקבלו בחברה הערבית שזה היא צומחת והיא נמצאת במקום אחר, זה איתי, זה תהליך, זה לחנך, אני לא רוצה להגיד את המילה לחנך מחדש את הגבר הערבי, אלא להתחיל לתת לו להבין שזה המציאות, שזה טוב לו, שזה באמת נותן לו להצליח. וזה לא קל, זה לא יהיה לא... יכול להיות שאצל גברים שזה כן ילך, זה אחלה ויעבוד, אבל זה תהליך שלא, לא של שנה ולא של שנתיים, אני מניח 5 שנים האישה הערבייה תהיה במקום אחר. אוקיי, להבין את החברה. אני נזהר מלאחל לחברה הערבית מה טוב לה, אני כמובן מאחל לחברה הערבית כולה שמעמדה יהיה טוב, בלי להגיד לה איך לעשות את זה. זו השאיפה שלנו. זה מה שחשבתי באמת, גם הייתה לנו לא מזמן הרצאה עם... עם נורה שלמדה איתנו שהיא ערבייה, והיא יותר דיברה על, על אסלאם, על כל התרבות שסביב זה, והיא אמרה שנמאס לנו שמערב מכתיב לנו מה אנחנו אמורים לעשות, אנחנו צריכים לדעת לפתור את הדברים שלנו בעצמנו, אנחנו הכי טוב יודעים איך לפתור את זה, אבל צריך להיות כנראה שילוב, כי הדברים בעצם הם איכשהו משפיעים אחד על השני, אבל כן, אי אפשר לייעץ שום דבר, זה צריך לבוא מלמטה, מנשים כמו רנים, מגברים כמו אלה, שמדברים על זה בכל עירם. יש משהו מאוד מספק לראות אותך אלה, אני מחמיא לך, אני נורא מצטער שאני לא יכול לחבק אותך באופן אישי, אבל לראות אותך מציג מצגת שבה אתה נותן כזאת תנופה לאישה הערבייה בחברה שלך, מעורר אצלי כגבר צמרמורת, כי אני לא בטוח שאני הייתי יכול לעמוד במקומך ולעשות את זה. אני נחלם לידך, אני מעריך מאוד את מה שעשית עכשיו, יש לי מה ללמוד ממך, אני מודה לך. תודה רבה. אוקיי, להבין את החברה, זה גם משהו חשוב בעניין השיווקי הפרסומי,
כולם, לא יודע אם כולם מכירים את רמזי, עבד רמזי, שהוא מקופה ראשית, שהערבי הנחמד מדבר בשפה מאוד גבוהה, בעברית, יודע עברית, הוא לא אומר על הפלפל בלבל, הוא ממש מדבר בשפה מאוד גבוהה. זה, החברה הערבית היא לא נהיית פאטמה או כחת, או שאני מכיר המוסכניק אבו חסן של השכן שלנו, של האבא שלי, פעמים היינו שואלים יהודי, אתה מכיר, יש לך חברים ערבים, היה אומר, כן, המוסכניק אבו חסן, עימד של החומוסייה, או פאטמה או כחת שאני קונה מאצלה, או חמודי אינסטלטו, כאילו, הוא חבר טוב של המשפחה, הוא לא חבר, וזה באמת כל הזמן המשפטים האלה שמעכשיו, מי ש... רואה רמזה בדרמזי ממש במבט הראשון, הוא חושב שזה ערבי טיפוסי, מתייפייף, מתנסה להתחנף, לא. הוא דווקא מדבר בשפה גבוהה, ואני אשמח גם רק לראות קטע קטן, טניה, תרשו לי. בטח. רק תעשה שייר עם סאונד, כן? כן, כן. אוקיי, כל השנייה זה בלי סאונד, סטופ שם. שומעים, נכון? כן, שומעים. הלו, מאמא? רק תבחלק. תודה, כולם נחיות. כולם כוייס, טוב. كيف بعيد الميلاد كيف جهاد الصغير جهاد ماما جهاد كيف جهاد ماما في بالونات في بالونات تربالكم في بالاجنينه في الشوك انت مذاكر بعد اسماعيل طفراء وبالونات بوم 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 اتشيك راسنا لو تتورخي ما كره אם איל באמצע יומי צועק למישהו הורות בטלפון, זה מה שקרה. אני אומרת לך, הוא מתכנן משהו. אללה אכבר, אללה אכבר. טוב, ביי, מאמו, ביי. רמזי. כן, בוס גדול. בוא בבקשה תרוד את המייל. כן, אבל קל פה. בסדר, אבל בוא, אישה יחליף אותך. אני פשוט, אני לא יכולה לסבור שהרצפה כל כך מלוכלכת, אני חייבת אותך על המכונת שטיפה. רק לך יש את הטאץ'. ונכון. בסדר. כל עניין של ניסיון, אל תתייאש, מרישי. תביא לי היום זה משהו מיוחד. בכל מקום שאני לא נמצא קורס, באמת. וזה מפה, משם, וזה משם גם לפה. זה לוקח זמן להגיע לרמה כזאת. כשאני עד מכונת השטיפה, אני מדמיין שהיא הסוסה, ואני כמו השריף של הסופר. דוהר לו ככה בערבות הסופר המסוכנות, עם אקדח המחירים שלי. שלום לך, כתמרי בת שזיפים. הסופר הזה קטן מדי בשביל שנינו. אז כל פעם שיש את הערבי, ואפילו גם המפרסמים בחברות הענקיות, הם חושבים שכל הזמן יש את הערבי הסטנדרט. כמו ממש בסדרה הזו שהיא מעולה בעיניי אחת הסדרות המוצלחות, היא מדברת ממש ללב ונוגעת בזה, הם חושבים שכל הזמן שיש סופר, יש ערבי, זה, כאילו אם יש סופר, יש או ערבי שמנקה או אתיופי, אז כאילו את התפיסה והאסוציאציות האלה, שהם לא מצליחים בחברות ענקיות אפילו, לגמרי כאילו מבחינת היחס הזה, כאילו, אם אתם שמעתם צ'ירה אומרת, המנהלת אומרת, זה מתאים לך לעשות את השטיפה, שזה מאוד מתאים לך. עכשיו, זה בדיוק מה שקורה בחברה הישראלית, שיש מישהו מפרסם, או חברה שרוצה לפרסם, ואז היא חושבת שזה מה שמתאים לחברה הערבית. למה? כי היא כבר עם דעות מוקדמות שהיא יודעת שזה מה שמתאים להם, וזה מספיק להם. תכף אנחנו נבדוק, בוא נגיד בקורונה או ברמדאן, היה איזשהו קמפיין למשרד הבריאות, שהוא יצא עם פוסט עידוד חיסון, או חמשת החוקים והנהלים, איך לשמור על המשפחה.
מה הם שמו בתוך הפוסטים? הם אנשים שהם, כאילו, ממדינות המפרץ, או מערבי סעודיה, מערב סעודיה, שהם לא קשורים לחברה הערבית. עכשיו, במשרד הבריאות לא שמו לב לזה, שהם, זה לא ערבים, שהם מתאימים לנו פה, שלא קשור לחברה הערבית בישראל, הם לא הולכים עם גלביה, ולא הולכים עם הקופיה הלבנה הזו בחברה הערבית. עכשיו, זה קיבל, הקמפיין הזה קיבל הרבה התקפות, תקפו אותם, ומיכאל, תודה רבה לך, ממש שמחתי, הוא אומר שהוא הולך, אז שמחתי ממש. גם אני. תודה רבה. תודה. אז מה שכן בחברה הערבית לא הבינו, במשרד הבריאות לא הבינו באמת מה מתאים לחברה הערבית. ואם נסתכל פה, גם אפילו קופנס של ה-BDI ממש חשבו שאם הם רוצים לדבר לבחורה הערבייה או למגזר הערבי ולחברה הערבית ולעשות להם פרסום, השיטה הכי מתאימה שיביאו מישהי עם חיג'אב, ואז יבינו אנשים שהיא ערבייה. לא היה מספיק באמת לכתוב פה בערבית, אז הם לא כתבו בערבית, הם אפילו כתבו בעברית, ואפילו אנשים שלא ידעו עברית לא הבינו מה הם רוצים פה, ואז שמו העיקר שהם שמו, תרגיתו אנשים מהחברה הערבית, ושמו אישה עם חיג'אב. עכשיו, היותר מצחיק, מי קבע, איזה מפרסם קבע, שבחברה הערבית, אם אתה רוצה לדבר על הערבייה, תשים חיג'אב. מי קבע את זה? עכשיו, אני לא נגד חיג'אב, חס וחלילה, אחותי עם חיג'אב, אין לי בעיה עם זה, אבל כשאנחנו מדברים על אישה ערבייה, זה כבר אי אפשר רק לדבר שאישה היא רק עם חיג'אב. לא. יש מגוון, יש באמת כל אחד יש ההתנהגות שלה, הלבוש שלה, הסטייל שלה, הטון דיבור שלה, אז זה מה שמנסים בחברות הרבה ענקיות שהם רוצים לחסוך בכסף, ואז הם אומרים אוקיי, נלך לסייף סייד, נשים אישה עם היג'אב וזה יעבוד, אבל לא עבד וזה קיבל הרבה תגובות שליליות. עוד משהו, שמשתמשים אפילו, אני לא רוצה לדבר עכשיו על אישה או היג'אב, שמדברים בפונט, ורואים את הפונט הזה, שהוא מאוד ישן, פונט לא קשור לחברה הערבית, ועם שפה מאוד רדודה כזאת, אז אין מישהו שיגיד, לא, זה לא עובד. העיקר שכותבים בערבית, כאילו, זה, אם תשאל כל הערבי פה, הוא יגיד לכם שזה לא מתאים. זה ממש לא מבחינת פונט, לא מבחינת נראות, לא מבחינת אפילו שפה. את הקמפיין הזה כולכם אולי מכירים, כולם אבו יאיר. כולנו אותך, אבו יאיר. עכשיו, בנימין נתניהו הבין את המשחק. בחברה הערבית שאומרים למישהו, אבו יאיר, אבו לא יודע מה, אז כאילו שם חיבה. משהו לא הבין שלפעמים גם זה כאילו לג, שלועגים באמת לאנשים שאומרים להם, אבו עלה או אבו לא יודע מה. עכשיו, עדיין, בנימין נתניהו הבין את המשחק, לא משנה אם זה כן יכול לפגוע פה, אנשים כן יאהבו, לא יאהבו, אבל הוא הבין שאם אני כותב בחברה הערבית אבו יאיר שמשהו לא, באמת אף פעם לא קרה, וראש ממשלה שכתב בערבית אבו יאיר בשפה של הערבים, זה יעבוד, ובאמת זה עבד. אני לא יכול להגיד זה לא עבד, זה עבד והוא הביא קולות. עכשיו, אחת הטעויות שבנימין נתניהו שהוא עשה, שהוא מאוד חכם בפוליטיקה ומאוד חכם בשיווק העצמי, אחת הטעויות שאפילו אף ישראלי לא שם לב אליה, שהוא הלך לנגב, ישב עם מכובדים מהחברה הבדואית, הוא לא הבין שאסור לו להחזיק בדלה הזו של הקפה ולמזוג קפה. עכשיו, את זה הוא לא הבין. עכשיו, אתם יכולים להסתכל גם לא רק את זה. איך הוא שהוא יושב, אף אחד לא מסתכל עליו. כי הוא העליב אותם, וזה מה שהוא לא הבין. עכשיו, זה עניין איך באמת להבין לי את המנהגים, להבין לי את התרבות. זה מה שביבי לא הבין, ובגלל זה לא קיבל את הקולות משם. זה ביבי הבין רק אחרי שנגמרו הבחירות, וישב ועשה את הניתוח. התמונות האלה, אף ישראלי, לא בטלוויזיה, ולא בכל מקום, אף אחד לא הבין, שככה לא עושים לבדואים בנגב. לא לוקחים מהם את הקפה ומתחילים למזור. כי הם המערכים, הבדואים. אז אתה לא יכול לבוא ולקחת את הקפה ולהתחיל למזוג, ולעשות מזה כאילו צחוק. כי בגלל שזה סימן מאוד, סמל מאוד חשוב אצל הבדואים. אצל הבדואים עניין הקפה, אפילו שהם מניפים בתוך הפינג'אן הזה, שהם עושים תנועה פעמיים ותודה, זה רק בדואים יכולים להבין את זה. עכשיו, זה מאוד מאוד רגיש, וכאן פה בנימין נתניהו נפל פפח ממש של השיווק העצמי.
משפיעים לרעה. אנחנו מדברים פה על המשפענים, גם אני אחזיר אתכם למשרד הבריאות, שמרב כהן, שהתחילה לעשות איזשהו עידוד ממש לחיסונים בחברה הערבית, לאישה הערבייה, מה שקרה, שמרב כהן במשרד השוויון חברתי, היא החליטה לצאת בקמפיין, ראתה איזשהו מישהו, אמרו לה שהוא מצחיק, יש לו עוגבים, אבל היא לא הבינה שיש לו, לפעמים, אני לא רוצה עכשיו להתחיל לשפוט, יש למשפענים, חלק מהמשפענים, שם שלילי בתוך החברה הערבית. אם תסתכלו פה, זה הכל תגובות. עכשיו אני צילמת רק את הסטטוסים של אתרים רשמיים, שהם מקבלים הרבה צפיות, הרבה עוגבים, ששמו אפילו את הדעה שלהם בתוך הפוסטים האלה, וגם עיתונאים כמו ג'קי חורי שעובד בארץ, ועוד הרבה תגובות שהיו בתוך הפוסטים האלה, שהיו מאוד מאוד שליליים. עכשיו, להביא משפענים רק בגלל שיש לו עוגבים, בלי להבין מה החברה הערבית חושבת עליו, זו מכה וזה לפעמים עובד הפוך. ובגלל זה כמעט רוב האנשים לא התחסנו, ורוב האנשים גם לא התחסנו. עוד דוגמה חדשה, רק לפני השבוע, חברת אל על יוצאת כאילו עם מיני קמפיין כזה, שהיא שמה פה שלוש משפעניות בחברה הערבית, שלא ממש מועצות בחברה הערבית, ופתאום התחילו כל הסטטוסים על אל על. לא רק שאל על גם יש לה עבר שחור עם כל הבידוק והסיווג הביטחוני כלפי הערבים, שאני אחד מהם באמת חוויתי את זה, הייתי עם שני חברים יהודים, שאמרו להם נסיעה טובה ואני הכניס אותי לתוך חדר, אז פתאום התחילו להגיד להם גם בוגדים, התחילו להגיד במילות ממש קשות כאלה, כאילו כל מי שהצטלם בקמפיין של אלעד שהוא בוגד, ותכף אנחנו נראה גם אפילו שהיה שלום עם דובאי, נראה את זה, תסתכלו, זה משפט ראשון, זה סטטוס ראשון, ביום הראשון, ביום הראשון ממש של דובאי, שאנשים התחילו לנסוע לדובאי, כל הביאו במדינת ישראל, אני לא מדבר לא על שום משרד, מדינת ישראל ומשרד התיירות הביאו משפענים, שהם באמת יטוסו לדובאי, הם מימון ממש מלא, ואז קיבלו על הראש. התחילו גם לקלל את המשפענים, החברה הערבית, התחילו לקלל את דובאי, אנשים הרבה החרימו את דובאי, הרבה צעירים התחילו להגיד אני לא, וזה גם פגע קשות בדובאי, למרות שיש הרבה אנשים שהתחילו לטוס אחרי זה. תסתכלו לכמות של הסטטוסים שהיו על המשפענים האלה. עכשיו, למה זה קרה? כי המשפענים האלה כמעט לא מוערצים, ואנשים כמעט לא אוהבים אותם בחברה הערבית. אבל מה, יש להם הרבה עוקבים. אין להם הרבה עוקבים בגלל שאנשים, באמת הם משפיעים על אנשים, אלא יש להם עוקבים שהם כל הזמן מגיבים להם בשליל, כאילו ממש בשלילה, כל דבר שלילי מגיבים להם. לא בגלל שהם אוהבים אותם. בית, אני מדבר על חלק, אני אשר את הקו, אני לא מדבר על כל המשפענים, יש משפענים שכן הם, אני חושב שיש להם דמות טובה בתוך החברה הערבית. תסתכלו כל זה סטטוסים באותה תקופה של דובאי, שאנשים ירדו עליהם, אפילו בחורה מפה היא מרמאללה. אפילו זה הגיע לרמאללה, שהתחילו לתקוף את כל המשפענים פה, וגם היו, תסתכלו ללייק עם כמות השיתופים, זה היה אדיר. אני בשלבי סיום, אני לא אחזיק אתכם עוד הרבה, התנהגות הצרכן הערבי, מדוע הערבים נוטים באמת להשתמש בדיגיטל הרבה לטובת שימושים חברתיים ומעט לשימושים פונקציונליים? פשוט מאוד, התשובה פשוטה. כי לרוב כל מי שיש לו דף עמוד בפייסבוק שהוא מדבר בשפה הערבית, הוא זכה בחברה הערבית. אבל שהוא מדבר בשפה, כמו אם תסתכלו כללית, יש לי כללית וכל מיני חברות מיוחדת, קוקה קולה, שיש להם משרדי פרסום בחברה הערבית, והם מדברים ערבית וכותבים בשפה הנכונה, פתאום הם מצליחים. כמו XL, XL שהיא להיט בחברה הערבית, למרות שלא כולם שותים אותה עם אלכוהול, אבל היא להיט בגלל הפעילות שלה. עכשיו הם מטיסים אותם לדובאי, בוא נגיד, אף אחד לא קילל XL, כי הם דיברו יותר לצעירים הערבים, ודיברו בטון שלהם ובשפה שלהם ובגובה העיניים שלהם. למה? כי הכל בערבית. עכשיו, רוב הערבים אפילו, יש להם בעיה עם מילוי תפסים, בתוך, זה כמעט 80%, יש להם בעיה עם מילוי תפסים דרך האינטרנט. ועוד משהו, 80% מהערבים לא מאמינים לשים את הכרטיס האשראי שלהם בתוך האינטרנט. 80%, שזה מספר מאוד מאוד גבוה.
הזהות הדיגיטליות בשפה הערבית הן, כמו שאמרתי, זוכות להרבה פופולריות. יש אתר כל הזכות שהוא דוגמה טובה, טובה מאוד, הוא לקוח שלי. כל הזכות הוא אתר שמדבר על כל מיני זכויות וחוקים בתוך מדינת ישראל. עכשיו, הוא היה בשפה העברית, פתאום שנפתח בשפה הערבית וניהל גם עמוד בשפה הערבית, אנשים התחילו להקים מה זה כל הזכות, לא בגלל שאני גאון או בגלל שהבאתי משהו חדש, אלא בגלל שדיברתי בשפה הערבית, והתרגמו את האתר לשפה הערבית. אנשים התחילו להבין במה מדובר, והתחילו להבין מה הזכויות שלהם. יש אפליקציה שהיא מאוד מוצלחת היום בחברה הערבית, שקוראים לה הט. אפליקציה היא דומה אחד לאחד לוולט, שהיא רצה בתוך תל אביב ומשלוחים. עכשיו, בחברה הערבית יש בעיה, לא יודע אם אתם יודעים, יש בעיה ברחובות, שמות רחובות. בחברה הערבית כמעט אם אתה תגיד, אני רוצה להגיע לרחוב אל-מותנבי, אף אחד לא יגיד. לא, אף אחד לא יגיד לך איפה זה נמצא. אבל אם תגיד, אתה מכיר את עלה, הוא ליד העמוד, ליד מוקלת, מקולת אבו סאלה, כולם יכירו, כולם יגיעו לשם. למה? כי זה, החוב הזה מסומן בשם מקולת או בשם מישהו. עכשיו, לא רק את זה, זה גם, יש משהו מצחיק באום אל-פחם, אם אני רוצה להגיד למישהו, תבוא אליי הביתה, אום אל-פחם, אני גר היום בחיפה, אבל שגרתי באום אל-פחם שרציתי להגיד לשליח בוא לאום אל-פחם, אני אומר לו, תקשיב, יש עמוד חשמל ענקי, אתה רואה אותו? הוא אמר לי, כן, אז מה אתה רואה כאן הבית שלי? כאילו, לפי עמוד חשמל, ואז זה מוכר בכל אום אל-פחם, עמוד החשמל הענק. אז זה כאילו אפילו כתובת לפי עמוד חשמל. ופעם טעיתי, אמרתי לטכנאי של בזק, תקשיב, ליד עמוד החשמל הענק, אומר, תקשיב, חביב, אני לא מאום אל-פחם, איזה עמוד חשמל. אז זה היה מאוד מצחיק עצוב. אתר עג'יב, שהוא אתר כמו אמזון, אתר שהבין שבחברה הערבית הם לא משתמשים באשראי, אז מה הוא עשה? מישהו רוצה להזמין, וגם יש משבר בשפה האנגלית בחברה הערבית, שזה מאוד מאוד חריג, אז הוא תרגם כמעט כל המוצרים שנמצאות באמזון ואליקספרס. אז מה הוא עשה? כל מי שרוצה להזמין, הוא מזמין דרך עג'יב, וגם איך משלמים? cash and delivery. מי שמגיע הביתה הוא נותן לו את הכסף, לוקח את המוצר עם שירות לקוחות, עם הכל. זרעתנה, שזה גם עוד אפליקציה, שהיא שולחת כל מיני ירקות ופירות מהשדה, לאנשים שהם בבית, עקרות בית, מבשלות, ואז זה נתן להם באמת להיות יותר נוח. הוא שולח להם, וזה גם cash and delivery. עד שזה מגיע, אז אתה משלם. שוק מפוספס, כמו שאמרת, החברה הערבית היא שוק מפוספס, 30% מהווה ישראל יצאו בשלוש השנים האחרונות לחול. למה זה חשוב? כי הם אנשים אוהבים נופש. זה הרבה לטורקיה, אגב. מעל 80% מהערבים בישראל מחזיקים בחשבון בנק. עכשיו תסתכלו לי פה, 80% מחזיקים בחשבון בנק, 20% בגלל אם זה מניע דתי כי חרם לפי האסלאם בגלל הריבית, אז הם הולכים לדואר, או שיש הרבה עיקולים, שזה שני הנתונים האלה. מתוכם 49% מהם רק מחזיקי אשראי, כאילו שזה מאוד מאוד נמוך. 89% שזה במשק בית יהודים, שהם בעלות כרטיס אשראי, ו-49% כמו שאמרתי, משק בית הערבים. תסתכלו לפער העצום הזה. לסיכום, ואז הגעתי לסיכום, וכאן אני מחבר את העניין הכנפי זה הכי הכי. ערבי, אגב השקעתי בזה, ערבים זה לא חלונות Windows, חלונות הפעלה משנות 59, כן יש להם אינסטגרם, כן מבינים דיגיטל, וכן מבינים בכל מה שקשור לעולם ההייטק, לא כולם, עוד פעם אנחנו מדברים על אוכלוסייה מאוד, מאוד גדולה, בדואי זה לא גמל ולא אוהל, הרבה הרבה פרסומות אני רואה בפייסבוק שהם רוצים לפנות לבדואים בדרום, הם שמים להם גמל, לא, ברהט יש אנשי הייטק, ברהט יש נשים שיש להם מזמים והן מצליחות, ברהט יש הרבה סטודנטים, ברהט יש הרבה רופאים, אחד הכי מצליחים, הרופאים הכי מצליחים הם נמצאים ברהט, וזה כבר יש התפתחות אדירה בנגב. נכון שרואים בטלוויזיה מערב פרוע, מדברים כל הזמן בשלילי, אבל לא עכשיו אם אתם תלכו לרהט, יהרגו אתכם או ירצחו אתכם, זה לא נכון.
ואפילו שהרבה מפרסמים פונים לחברה הבדואית, למרות שזה חלק מהתרבות, ואתם תראו שם הרבה גמלים ליד הבתים, אבל זה, הם לא אומרים שזה חלק כאילו שאנחנו פרימיטיביים, אלא זה חלק מהתרבות, כמו שיש את הקפיה של הופשים הערבים, ואז פתאום נהפכה להיות כאילו מישהו מחבל, אז לא, הקפיה היא לבוש ערבי מסורתי פלסטיני, שהרבה שנים לופשים את זה, ועונדים את זה. אז זה לא, כאילו יש חלק מהתרבות, כמו שאצל החרדים וגם אצל המרוקאים, הולכים עם הקפיה, אבל בצבע אחר, וגם האתיופים הולכים עם לבוש מסורתי, זה אותו דבר גם בחברה הערבית. גם בחברה הבדואית יש להם את הלבוש המסורתי גם עם האדום שחור כזה שהוא דומה פה לגמל, שנמצא על הגמל, זה דומה, זה גם שם יש להם את הלבוש והשפה שלהם. אגב, מי שנמצא בצפון, אני בוא נגיד, אם אני אאזין ואקשיב לשני בדואים שהם מהדרום מדברים ביחד, אני לא אבין אותם ואני לא אבין מה הם מדברים, אז יש להתייחס לחברה הערבית שהיא שונה, גם מבחינת מבטא, גם מבחינת שפה, גם מבחינת השונות שיש לה. אז זה לא מקשה אחת כמו שדיברתי. דרוזים, איך שאומרים דרוזים, זה לא רק פיתה, וכן, דרוזים הם הערבים, דרוזים הם לא כאילו, אנחנו מאחלים חג שמח לדרוזים והערבים, לא. דרוזים הם ערבים, אז גם נוצרים הם ערבים. דרוזים זה לא רק פיתה, ויש הדרוזים, לא כל הדרוזים מדברים עברית, לא, יש חלק מהדרוזים שלא מדברים עברית, אז החברות הפרסום, ואני גם שלחתי כל מיני בקשות, שיפסיקו לפרסם רק כאילו בשפה העברית לדרוזים, כאילו שהם לא מבינים עברית, לא מבינים הערבית. לא, הם מדברים הערבית, ואפילו במבטא מאוד שאני אוהב לפחות, וגם אפשר להבין אותם. נוצרים, זה לא כל פעם שמסתכלים על נוצרים, שזה רק את העץ של יום של חג המולד, לא. נוצרים יש להם גם את המנהגים שלהם, יש להם את התרבות שלהם, זה לא רק חתונה קתולית או לא יודע מה. נוצרים יש הרבה דברים ויש פוטנציאל. מה שאני מנסה להגיד פה, קודם כל שוכרן לכולם, אני מנסה להגיד פה שכנאפי זה הכי הכי אפשר להיות סטריאוטיפים, הכי דעות מוקדמות, הכי טעים, הכי מתאים, הכי לא מתאים, אז כנאף אפשר להיות הכי הכי מכל דבר. אין פה משהו אחיד שהכי תאימה, לא, יש הרבה אנשים שלא אוהבים כנאפי, כמו שאמרתי, אני ערבי ששונא עלי גפן וזה אמיתי, אז לא כל הערבים אוהבים עלי גפן ולא כולם אוהבים לעשות עלי גפן. וגם לא כולם בחג, יש לבוניים, יש צמחוניים, יש מגוון, וזה חברה ערבית, חברה לכל דבר. ואגב, אני תמיד אוהב להגיד, זה לא מגזר ערבי, זה חברה ערבית. אנחנו לא מגזר, אנחנו חברה שלמה, יש לה את המנהגים שלה, יש לה את התרבות שלה, יש לה את השפה שלה. אמנם אנחנו כן שונים לפעמים, מה זה לפעמים? תמיד אנחנו שונים, זה בריא להיות שונים, אבל זה חברה. ובגלל זה, ברגע שאתה תייחס, החברה הישראלית, או תתחיל להתייחס, החברות הענקיות שמפרסמות לחברה הערבית, היא תתחיל להבין באמת שזה אפשר להצליח בתוך החברה הערבית, ולא להסתכל על החברה הערבית כמקשה אחת. תודה רבה לכם. שאלות? וואלה, זה היה מצגת הכי קולינרית שהייתה לנו. הכי הכי. אני מה זה רעבה עכשיו מכל התמונות ששמת, שהשקעת בנו. מרתק, מרתק, הלאה. זה, האמת היא, כדי להכיר אנשים, צריך ללמוד את ההיסטוריה, מדברים הרבה על המקום הזה, כמה שהוא מגוון, כמה שיש פה פיצול, והאמת היא, גם אם ניקח חברה, גם אם ניקח מגזר דתי, גם שם יש כל כך הרבה גוונים. הייתה לנו גם הרצאה של מישהו שלמד איתנו שדיבר על זה, וזה פשוט אין לזה סוף, ובאמת חשוב להכיר. השאלה איך אתה ניגש לאותו קהל שלא רק הוא שונה לך, אלא אם אתה מדבר באותה שפה, איך אתה לומד את הפלח שוק הזה? יש לך טיפים? ללמוד את החברה הערבית זה לא הכי קשה, אמיתי זה לא הכי קשה. ברגע שאנחנו עושים שיתוף פעולה, כאילו להביא מישהו,
או מישהו שרוצה באמת להבין את החברה הערבית, זה צריך לשאול מישהו שהוא מתוך החברה הערבית. אני תמיד אוהב להגיד משפט שלפעמים הרגיז לאנשים, אבל הוא עבד מאוד מאוד טוב, והתחילו להבין את זה. אני תמיד אומר, אני חי בין עמי, אני מבין את החברה הערבית. לא אתה ולא, ואף אחד שלא יניח הנחות, כן, אני חושב שהחברה הערבית לא תאהב את התמונה הזו. אל תניח הנחות, בוא תשאל מישהו ערבי שעובד בפרסום, או עובד בשיווק, או אתה יודע מה, אפילו בן אדם מן היישוב, שהוא יודע לדבר ערבית, הוא יכול לעזור. עכשיו, זה ברמה... כן, אבל ראינו נגיד דוגמאות ששמת לנו, שבערבית, אני בטוחה שהיה שם מעורב מישהו ערבי, ועדיין זה לא יצא טוב, אז ביטוק, רק ביטוק. לפנות למישהו מחברה ערבית זה לא מספיק, גם הוא עכשיו, לא יכול להכיר. אז זה... עכשיו זהו, אנחנו צריכים להגיע תמיד, ברגע בוא נגיד עכשיו פנו אליי עם איזושהי חברה שהם רוצים לעשות איזשהו קמפיין בחברה הערבית. עכשיו הם התקשרו אליי ואמרו, תקשיב, אני רוצה שתעשה אדפטציה, או התאמה, מה שנקרא, אמרתם, זה האסון, הכי אסון בעולם השיווק, אין דבר כזה לעשות אדפטציה לחברה הערבית. בוא נגיד, אם אתם אומרים, יש משפט אצלכם שאני אוהב, אבל זה לא הולך בחברה הערבית, שפעם שלישית זה גלידה. עכשיו, יצא קמפיין כזה, עכשיו, מה אני אגיד בחברה הערבית? מה רצלתי זה גלידה? זה לא ילך. עכשיו, גם לעשות אדפטציה זה אף פעם לא הולך. עכשיו, ברגע שאנחנו עושים התאמה, כאילו, אני אתאים את ה... זה אפילו לא אדפטציה, זה גוגל טרנסלט. אתה יודע כמה אני רואה שפשוט מתרגמים בגוגל טרנסלט ושמים את זה. ואני רואה הרבה הרבה אפילו ששלטים ומשקיעים הרבה כסף, וגם לפעמים ששמים, בוא נגיד, באום אל-פחם, אי אפשר ללכת לשים עכשיו פרסומת של מישהי עם ביקיני או עם בגד ים בתוך אום אל-פחם. זה כמו החרדים, בדיוק, זה כמו המגזר החרדי. עכשיו, החברה הערבית, יש את המנהגים שלה. אי אפשר לשים אלכוהול בתוך באקה אל-גרבייה. אי אפשר. עכשיו, אם תגידי לי, עכשיו תסתכלי לי למשהו מאוד מאוד מעניין. יש במשולש, זה ממש אום אל-פחם וטייבה, רחוקים אחד מהשנייה, רחוקות אחד מהשנייה, ממש זה בערך 20 דקות. אבל שתי שפות שונות, מנהגים שונים, יש יותר, בוא נגיד, בטייבה הולכים עם קאט, גברים ונשים, באום אל-פחם אף אחד לא הולך דבר, אין דבר כזה. בטייבה אין בעיה שישימו אישה או גבר שהם, בוא נגיד, איזושהי פרסומת לקיץ או טיסה לחול למי שהם גופייה, זה שם בסדר. באום אל-פחם או בבאקה אל-גרבייה או בכפר קרע, זה לא ילך. זה ממש לא ילך. בנצרת זה אחלה, זה ילך. לשים אלכוהול בנצרת זה בסדר. אף אחד לא ישחיל את כל השלטים. עכשיו, זה תלוי, צריך להגיד... אז אלה... אלעד, אז אתם עושים פרסום מקומי? אנחנו עושים פרסום מותאם מקומי. זאת אומרת, אם אני עושה פרסום לכללית במזרח ירושלים, זה לא אותו פרסום שנמצא בתוך אום אל-פחם או בתוך נצרת. בואו נגיד, אני אתן לכם דוגמה מאוד מאוד קטנה. אני, הלקוח, אגב, הלקוח שלי בקורונה זה היה משרד הבריאות. במשרד הבריאות הם יצאו עם קמפיין לכל החברה הערבית, אחרי שעשו את כל הטעויות האלה, יצאו בקמפיין לעידוד חיסונים. עכשיו, במזרח ירושלים לא קיבלו את זה שמשרד הבריאות יפרסם אצלם. זה בשבילם א' ב', מה זה כאילו ציונים מפרסמים אצלנו, היהודים, זה לא הלך. אז אחת הדברים שאנחנו עשינו שם במזרח ירושלים, שהקמנו איזושהי ועד משכם, שהם בעלי השפעה מתוך ירושלים, שקראנו לזה לג'נת אל-קודס, כאילו למען ועדת, הוועדה הירושלמית למען הקורונה, ואז פתאום זה עבד, פתאום המקום הכי גבוה מבחינת נתוני חיסון זה במזרח ירושלים. לא עשינו כלום, זו אותה שפה, רק שינינו יד, שינינו שם, שינינו צבעוניות. זה מה שנקרא, את יודעת מה, עוד משהו. אני מלמד בקמפוס ירושלים. בפעם הראשונה שנכנסתי לקמפוס ירושלים, גיליתי איזשהו שם צעירים, לא הבנתי מה קורה שם, חשבתי שהם חוצפנים, חשבתי שהם לא מבינים מה זה אקדמיה, ואז התחילו שם כל הזמן להריץ את צחוקים, ואז עד בסמסטר הראשון הבנתי שאלה אנשים, שנשים, הבנות לומדות בתיכון לבד ולחוד כאילו, והבחורים לומדים לחוד. אז שנכנסו לאקדמיה, פתאום גילו שיש, וואלה, יש בחורות, יש בחורים, יש מישהו שאפילו חזר על השנה, הוא עשה 3 שנים אותו קורס, רק בגלל מישהו שהוא אוהב אותה. את מבינה כאילו עד כדי כך. מישהו שהוא אוהב אותה, הוא החזיר את הקורס ועשה עוד פעם חזרה,
ועשה אפילו נכשל בתוך הקורס בכוונה, בקורס שלי הוא נכשל בכוונה, רק בגלל למה שהוא מחכה לבחורה שהוא אוהב שיסיימו ביחד. עכשיו, זה מדהים, זה מנהג אחר, אז התחלתי להבין, שנייה, זה בירושלים, אני גם מלמד בנצרת. בנצרת אני יכול להגיד להם שקט, כמעט פעם אחת בהרצאה. במזרח שלהם, אם אני אומר להם שקט, הוא לא יחזור להרצאה שלי. כי אני חייב להיות כל הזמן מחוייך שם, לדבר אותם בערבית. בוא נגיד, אחת הבעיות שלי, שאני מדבר הרבה בעברית. עכשיו, כשהגעתי לשם, בהרצאה הראשונה, לא הבנתי שאני מדבר עברית הרבה. ואז אחרי שסיימתי את ההרצאה, אחרי שעתיים וחצי, אני אומר להם, הבנתם? מה הם אומרים לי? לא, דיברת בעברית. כאילו, אז זה צריך להבין את הכל חברה, צריך להבין כל מקום, צריך, אום אל-פחם יש את המנהגים שלהם, בנצרת, בדר חנה, בבקה, כל אחד שונה. עכשיו, איך מגיעים לזה? צריך באמת להתייעץ עם מישהו שמבין את החברה הערבית, וכמו שאמרה טניה, לא להביא מישהו סתם רק בגלל שהוא דובר הערבית, אלא מישהו שהוא באמת מכיר את הפרסום והמגמות והטרנדים ועוקב אחרי הסושל מדיה והשיווק וההתנהגות הצרכנית. זו השקעה של שנים. אני השקעתי בזה הרבה שנים. גם מחקרים, אני שילמתי הרבה כסף על מחקרים לחברות וגם למדתי את המחקרים האלה. אני לא הבאתי סתם פה מספרים 80% וכי בא לי לכתוב 80%, לא. זה בגלל נתונים שאני מתעסק איתם ואני עובד איתם ביום יום. אבל זה לא היה קצר, גם אם רצית, זה מה שקורה אצלנו, אומרים, טוב, כנראה, האמת היא, היה מרתק, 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 באמת, פתחת לנו עולמות, בחן, בשמחה, ברוח טובה, רנין מחייכת ועדיין פה, שירי, את רוצה להגיד משהו? שירי, איך אנחנו לוקחות את כל ה... עלה, גם המצגת הייתה מדהימה, תודה רבה, תודה. חלי, תודה רבה. מי את? מאיפה את? ספרי לנו, איך הגעת אלינו. חלי, חלי, איך הגעת אלינו? איך... גילוי נאות, חלי היא... ירושלמית, שעוקבת אחרי עלה ומעריכה ומעריצה את הפעולות שהוא עושה בעולם, והפעם הוא עוד התעלה על עצמו, והנתונים שכל המדיות, והם פשוט הייתה... עבורי כאילו, אבל לא האמנתי שאפשר עד כדי כך להצליח להגיע לרזולוציה של פילוח והתאמות לך. מדהים. הלאה, יש לך מעריצה קבועה. למען גילוי נאות, חלי, אני והיא למדנו יחד במכון שחרית 120, ואז היא נהיית המדרכה שלי אחרי זה, כאילו... כל מיני כנסים שהשתתפתי, אז אני גם מעריך אותה מאוד, ואחד ה... וגם שווה להביא אותה באמת לאיזושהי הרצאה. מקסים. היא מעניינת מאוד. אני בטוחה. אני בטוחה. חלי, נזמין גם אותך. מהמם. עוד מישהו רוצה לשאול, להגיד משהו? שירי, אני אשמח לשמוע ממנה. שירי, תגידי לו. אני מתבשלת עם זה, כאילו סיימת את ההרצאה, ואני מתבשלת. קודם כל, אנחנו נשלח אותה לרנה. רנה היא גם מתנדבת באורק, והיא מרעת, והיא מנהלת קהילות שם, אישה מדהימה שלומדת, כמו שסיפרת, אישה ערבייה החדשה הזו היא. בהחלט. לא, אבל נזכרתי בקורס שלי, שהיה לי בתואר השני למינהל עסקים, על... על זה שאתה צריך להכיר את התרבות שאתה הולך אליה. וניסיתי לחשוב כאילו מה אנחנו עושים לא נכון. כחברה שאין לנו את המוכנות הזו והנכונות והרצון באמת להתעמק ולהבין את כל הדברים בעיניי מדהימים שאתה מספר. אז נשארת בי השאלה הזאת, כאילו אם היו הולכים לעשות קמפיינים בחול, אז ברור שהיו לומדים את האוכלוסייה ומדקדקים ומחקרים וקבוצות מיקוד וכל דבר שאתה יכול לדמיין. וכאילו פה בארץ זה הולך לאיבוד. האמת היא זה לא מדויק, שירי, זה לא מדויק, גם יש הרבה טעויות עם חול. אנחנו למדנו את זה המון, המון חברות שבאו לשווקים בחול, ופשוט נכשלו, קרסו, לא ידעו למה. הבעיה שאנחנו פה עם השכנים שלנו לא יכולים ללמוד, זה הבעיה. בעיניי,
דווקא פה אמורים לעשות את העוד יותר מאמץ, ואת העוד יותר רצון, ואת העוד יותר להבין, אז נכון, בגלל זה אנחנו עושים את זה. זה כמו שאומרים למכור סושי לערבים. אז כאילו עוד פעם אי אפשר למכור סושי. אז תמיד למכור פלאפל. זה יותר עובד. נכון. וכשאני מבקשת בחנות מאוכל מוכן שיש את קובה, אז מסתכלים עליי, אבל את רוסיה לא, אמרת, כן, אבל אני אוהבת קובה, מה הבעיה עם זה כאילו? אז הכל טוב, אנחנו צריכים, קודם כל, בשיווק, הדבר הראשון שלומדים זה להקשיב ללקוח. נכון. להקשיב, לראות, ואחר כך להפיק. דעה, אני שמחה שאלה, היית פה, אני באמת מנסה להכניס כמה שיותר גיוון, והנה רנין, זהו, אני עלייך עכשיו, את הבאה בתור, אנחנו באמת משתדלים כל חודש להביא מישהו מחברה ערבית, אני כבר לא אגיד מגזר, זהו, הבנתי את זה, רשמתי לעצמי, מחברה ערבית, כי באמת אנחנו חייבים לדבר על זה. לצערי, היה לנו עוד מפגש על נושא האלימות שנגעת בו, וזהו נושא חשוב עם דוקטור ימית אלפסי, ואני מקווה שאנחנו נצליח להביא גם אותה. נושא לא קל לדבר עליו, אבל גם חשוב, ובאמת, באמת, תבואו, יש פה במה. תודה רבה על תודה לכולם שהייתם פה. תודה. יש הקלטה. ושמחתי להכיר את רנין. גם אני. נורה, איהב, אנחנו נשמח לראות אתכם שוב. חלי, את תמיד מוזמנת אלינו. חגי, שירי, אני אראה אותך. תודה, תודה על את תותח כמו תמיד. תודה רבה. ביי, לילה טוב. שוכרן, ביי. ביי, יסתכל.